כל מה שיעשה לכם את הקיץ לועז. אהלן, בוקר טוב, מאזינים יקרים, איזה כיף להיות כאן ואיזה כיף שאתם איתנו. נמצאת איתי פה עדי בזוב, שתעביר איתי את השידור, מה שלומך? היי, בסדר גמור, כיף להיות כאן. אז היום אנחנו עם תוכנית מיוחדת לקראת סיום שנת הלימודים וההתקרבות של חופשת הקיץ המיוחלת. כמה חיכינו וכמה הכנו לרגע הזה. לגמרי. כן, הכנו לכם עלי הפתעות, אבל לפני כן, סליחה, זה על הבוקר. נגיד תודה לאנשים שבלעדיהם לא היינו כאן. תודה רבה לשחר אפרים, האלוף שלנו, הטכנאי, ולדנה המפיקה שסגרנו פה את הליינאפ המהמם. וליאור הטכנאי, תודה רבה. מגיע להם. אז ככה, אז באמת לפני שנעבור לשיר הראשון שלנו להיום, אני רק רוצה לספר לכם שלא משנה כמה היו קשים המבחנים, יש נחמה. בחופשת הקיץ הזאת יש הרבה מה לעשות. אבל לפני שנחשוף בפניכם הכל, נעבור לשיר שהכניס אותנו קצת לאווירה. אז השיר הראשון שלנו זה סאמר של קלווין האריס. To my heartbeat sound We fell in love As the leaves turn brown And we could be together, baby As long as skies are blue You act so innocent now חזרתם אלינו, ויש לנו כמה טיפים עבור הסטודנטים וכאלה שיהיו סטודנטים בעתיד, אז תפתחו את האוזניים ותחרטו. חברים, ניהול זמנים נכון. תנהלו את הזמן שלכם כמו שצריך. לא להיות כמוני ולהשאיר דברים לרגע האחרון. אני אומרת לכם, רק דברים רעים קורים. לגמרי, והטיפ הבא שלנו עליכם, טיפ חשוב, תלמדו עם חברים. תעשו קבוצות למידה, זה עוזר ולגמרי משפר את חוויית הלימוד. יש מצב גדול שמה שאתם לא הבנתם, חברים שלכם כן הבינו. לכן כדאי לאמץ את זה. מאזינים יקרים, זהו, זה הכי חשוב, ועם זה נסיים, לא להרים ידיים. כן, זה קשה, כן, זה מתסכל, אבל אתם כבר בתוך זה, אז אל תוותרו. נכון, אני מסכימה. ועכשיו נעבור לשחר אפרים, הכתב החתיך שלנו, מה קורה שחר? בסדר, גמור, מה שלומכם? בסדר, בסדר. אז שלחנו אותך לשטח כדי שתבדוק מה המצב של הסטודנטים שלנו לקראת סוף השנה. נכון, אז ככה, יצאתי באמת לשטח. דיברתי עם סטודנטים, שאלתי כמה שאלות, והגעתי למסקנות מאוד יפות, בוא נראה אותם. יצאנו לשטח לשאול את הסטודנטים ברחבי האוניברסיטה, איך עברה עליהם שנת הלימודים, מה הם מתכננים לקראת הקיץ, ואיזה קורס הם היו מוכנים לזרוק לים. עברה עליי מאוד קשה, תודה צ'וק של ההתחלה, ומסתדרים עכשיו. It's really nice. נראה לך! זעזעת, קשה, מייגעת. I'm enjoying it. וואלה, מוסה, אבל בסדר. It's fantastic, good, awesome. 100% ברוך השם. And we'd like it here to study. We're gonna stay here, because we're gonna study here. אני אתחתן. להיות בים, להיות עם חברים. הנה להנדסה. לומד, כרגיל. It's awesome. תורת המספרים. SPSS לים. שחר, סכם לנו. אז ככה אפשר לראות שהסטודנטים מחכים לחופשת הקיץ, חלקם אפשר להגיד אפילו על סף ייאוש. מה שאפשר להגיד זה שנשאר לקוות שכולנו נעבור את מועדי א' בהצלחה, נצא לחופשה המיוחלת ובאמת נהנה מחופשת הקיץ שלנו. וואו, כמה אני מחכה לקיץ הזה. כמה רעיונות הביאו לי. גם לנו יש כמה רעיונות והמלצות מלוות בשבילכם, אבל לפני כן... חברים, ישראל זכתה השנה באירוויזיון. הראו לאירופה מה זה. לגמרי. אז בואו נשמע את טוי, שנית הברזילאי שהביאה לנו את השחייה ותתכוננו, כי נראה לי שהקיץ הזה אנחנו הולכים לשמוע אותו הרבה. Wonder woman, don't you ever forget You're divine and he's about to regret He's a I'm not your toy איך שהשיר הזה תפס זה לא נורמלי. טוב, אני כבר הפסקתי לשמוע אותו. אז האמת שהבטחנו לכם ככה כמה טיפים ואנחנו מקיימות. הקיץ הזה, חברים, הולך להיות עמוס ביותר. ידוע שכל שנה מפעל הפיס מביא לעשרות ערים מופעים של האומנים הכי מובילים בארץ, גם לפריפריה, גם למרכז. ולכן אנחנו רוצות לעבור למיקי, מפעל הפיס, שתספר לנו על מיזם בימות לפיס ולאן הכי כדאי ללכת. וכמובן שהכל במחיר סמלי. או חינם. נכון, מה שלומך, מיקי? בסדר, בוקר טוב, מופר ועדי. בוקר טוב, טוב לשמוע אותך. מיקי, תודה רבה. ספרי לנו קצת. ניקי, מה? מיקי ריס, כן. לא אמרתי את שם המשפחה. אוקיי, מופר.
אז תספרי לנו ככה בקצרה מה זה הפרויקט של בימות הפיס. קודם כל זה בימות פיס, לא צריך את ההי. אוקיי. זה פרויקט מאוד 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 מגניב ורלוונטי. הוא קיים כבר 8 שנים. בעצם פרויקט שעוסק רק במופעי מוזיקה של אומנים הכי גדולים, אמיר דדון, שירי ממון, עידן עמדי, עברי לידר, ירדנה ארזי והגבעטרון, מוקי, נתן גושן, רביב, רותם כהן ועוד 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 ועוד. וואו, ואתם פונים אליהם? קיים כל 8 שנים, התחיל מכמות של באמת עשרות מופעים, אבל השנה אנחנו כבר בלמעלה מ-200 רשויות בכל הארץ. וואו. למעשה מגיעים לכל מקום עם מופע שהרשות או התושבים בוחרים לעצמם, שממומן כולו או כמעט כולו על ידי מפעל הפיס, והאופן שבו זה נשקף לתושבים זה על ידי זה שלמעשה הכניסה היא כמעט תמיד או בחינם או במחיר שהוא לא עולה על 30 שקלים. האומנים מופיעים בהתנדבות או ש... האומנים לא מופיעים בהתנדבות, הם מקבלים על זה שכר. הסבסוד הוא בעצם של מפעל הפיס את המופע לרשות. ואיפה אפשר בעצם לקנות כרטיסים? קודם כל, כל הרשימה של המופעים מפורסמת באתר מפעל הפיס, שזה www.pice.co.il. עכשיו, במידה והמופע הוא לא חופשי, אנחנו מפורסמים באתר שלנו איפה אפשר לקנות כרטיסים. כל מקום בעצם מוכר כרטיסים לעצמו. יש מקומות שעושים את המופע במתנס, יש מקומות שעושים את המופע באמפי, יש מקומות שעושים באודיטוריום, זה נורא מגוון. אנחנו בעצם שמים את הפרטים באתר שלנו, בין אם זה אתר אינטרנט או בין אם זה טלפון, שבו אפשר לקנות כרטיסים. האירועים פתוחים לכל הגילאים? בקיץ רוב המופעים הם בחינם. כן, המופעים מתאימים לגמרי לכל הגילאים. את יודעת, אני מניחה של נתן גושן, לא בהכרח תבוא סבתא שלי או מישהו בגיל שלה, אבל כעיקרון זה מופעים שהם מתקיימים בשעות הערב, 7, 8, 9, בקיץ כולנו בחופש. וזה אחלה דבר, זאת אומרת, יש אנשים שאני יודעת שזה עושה להם את הקיץ, פשוט נוסעים ממקום למקום ורואים מופעים של אומנים שהם מאוד אוהבים בחינם, וזה כרטיסים שהם היו הולכים ל... לא רוצה לעשות פרסומת, אבל דאקה או כל מועדון אחר, זה היו עולים, את יודעת, למשפחה מאות שקלים. נכון. מהמם, זה ככה באמת יוזמה ממש מגניבה, וזה כיף שזה תפס בכזאת הצלחה, אנחנו הסטודנטים חיים על הדברים האלה. יש לנו גם מופעים באזור שלכם, אתם משדרים ממכללת אריאל, נכון? נכון, אז בואי ספרי לנו קצת על מה יש באזור. בעוד שבוע, בדיוק ביום ראשון, יש את אברהם טל בשומרון, ביישוב שקוראים לו עץ אפרים. ויש לנו גם בעוד שבוע, ביום רביעי, את אתניקס. ב-27/6, נכון? כן. ויש לנו קצת קרוב עליכם, לא מאוד רחוק, בליחין את האולטרס. גם שבוע הבא, ביום חמישי. ובתחילת יולי יש את דודו אהרון בבית אריה. ולא רחוק מכם יש באבן יהודה את אמיר דדון בתחילת יולי. ויש לנו ביולי גם את אלקנה, את מוקי באלקנה. ועוד ועוד ועוד, אני יכולה, את יודעת, לדבר על זה לנצח. כרגע באתר שלנו מפורסמים מופעים של יוני ויולי, ובעוד לקראת סוף שבוע הבא אנחנו עולים עם כל מופעי אוגוסט. רק באוגוסט יש 90 מופעים בכל הארץ. זה פרויקט שהוא כעיקרון נמשך עד דצמבר, אז זה בלי סוף. מעולה מיקי, אנחנו נפנה את המאזינים שלנו לאתר, ותודה רבה, שיהיה בהצלחה, זאת באמת יוזמה מעולה ואלטרנטיבה מצוינת. תודה רבה, תודה לך רבה מיקי לכם. ריס, שהיית איתנו ופינית לנו מזמנך. שיהיה גדול. לך יום מקסים, תודה. גם לכן, תודה. בוקר טוב, ביי ביי. אוקיי, אז אחרי ששמענו, בוא נדבר קצת על מה הולך להיות הקיץ הזה מבחינת הופעות. לכל אוהבות מלומה, ומי לא אוהבת את מלומה? אנחנו נספר שהוא מגיע לארץ שוב ב-28 ביוני ויש הפתעה. רוצה לספר? אוקיי, זה נשמע מעניין. אני יותר בקטע של עוד פאשן, אז לאוהבי הביטלס, רינגו סטאר, המתופף האגדי של הביטלס, מגיע להופיע בארץ. הוא יופיע עם השירים של הביטלס וחלק מהשירים שהוציאו אחרי, וזה יקרה ב-23 ביוני, בהיכל מנורה מבטחים בתל אביב.
נכון, יש את ריטה, שהייתה, שהופיעה אתמול וכבר פספסתם, לא נורא, אז במקום זה יש את מאור אדרי ב-21 לשישי, ועידן עמדי ב-16 באוגוסט, וחוץ מזה, ספרי להם על הפסטיבל שהולך להתקיים בקיץ הזה. הפסטיבל, זה פסטיבל ללא תאווה בקיסריה, שהתקיים בשביעי עד התשיעי באוגוסט, בנמל קיסריה, ובין האמונים שיופיעו יהיו אליעד, אילי בוטנר וילדי החוץ, אמיר דדון ונתן גושן. נשמע שווה. לגמרי. אז בואו נדבר קצת על קולנוע, דיברנו על הופעות, ונפנה אתכם ככה לסרטים השווים שכחבו בקרוב בקולנוע. אז נתחיל עם המרגל שזרק אותי, בכיכובן של מילה קוניס וקייט מקינון, שתי חברות שנקלעות להרפתקת ריגול חוצות יבשות, לאחר שאחת מהן גילתה שהאקס של המרגל ומתנגשים רודפים אחריו. ויש פה פוטנציאל לסרט קומי קיצי ומענה. זה יקרה בשני לאוגוסט, וקבלו את הסרט הבא. שאושן 8, אף אחד לא ביקש גרסה נשית לאושן 11, ובכל זאת קיבלנו מהטריילרים ששחררו עד עכשיו, אפשר להגיד שזה נראה לא רע בכלל. וזה יהיה בכיכובה של סנדרה בלוק, המדהימה, ויצא בשביעי ליוני. אז תודה רבה לכם, תודה לכם, מאזינים יקרים שהייתם איתנו, תודה שוב לשחר הכתב ודנה המפיקה, ליאור הטכנאי שלנו, לעדי המקסימה שתמיד תמיד כיף לי לשדר איתך. לא, תמיד כיף לשדר איתך. כל אחר.